שלום עליכם. ברשותכם, כיוון שאנחנו מתקדמים לקראת היום הקדוש ל"ג לעומר, שזה יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו ועל כל עמו ישראל, ראינו צורך לומר כמה מילים, קצת היסטוריה של רבי שמעון בר יוחאי וקצת מדברי הזוהר, כזכות לעם ישראל ולנו לקראת היום הקדוש הזה. התקופה של רבי שמעון בר יוחאי זה כמובן היה אחרי חורבן הבית השני. זה היה בדור הרביעי של התנאים, של חכמי המשנה. יש אומרים שהוא נולד, שרבי שמעון בר יוחאי נולד ביום ל"ג בעומר, אבל מה שמקובל יותר שהוא נפטר ביום ל"ג בעומר, שזה עושים את ההילולה כפי שנסביר הלאה, אבל הוא נולד בעצם בחג השבועות, ביום מתן תורה. אביא לכם מה שראיתי בספר נחלת אבות לרבי יוסף מסס עליו השלום בחלק שלישי. שם הוא מביא את ההיסטוריה איך נולד רבי שמעון בר יוחאי, שזה לא סתם אדם אלא מיוחד שבמיוחדים. אפילו המקובלים אומרים שהוא היה גלגולו של משה רבנו, כי הרי משה רבנו הביא לנו את התורה, את התורה שבכתב, את התורה שבעל פה, כמו שאנחנו קוראים בתחילת השבוע הזה בהר סיני, מדבר דבר אל בני ישראל בהר סיני למור, ורשי מביא מה עניין שמיטה להר סיני. אז שם רשי אומר, כפי שדיני השמיט, כפי שכל הדינים נאמרו בסיני, ככה גם כן הדינים של שמיטה עם כל כללותיה, עם כל דקדוקיה וטעמיה, כולם באו מסיני. זאת אומרת, כל מה שאנחנו לומדים בתלמוד, התורה שבעל פה, זה גם כן ירד ממשה בהר סיני. אבל מה עם התורה? תורת הנסתר, הזוהר, הקבלה. אז אנחנו מבינים שזה רבי שמעון בר יוחאי, ביום פטירתו הוא נתן, גילה את הסודות הגדולים, ולכן אמרו המקובלים שהוא גלגולו של משה רבנו. כמו שמשה רבנו הביא לנו את התורה שבעל פה ותורה שבכתב, רבי שמעון בר יוחאי הביא לנו את תורת הנסתר. כמובן יש הרבה הרבה מה לדבר על רבי שמעון, אין כאן המקום לדבר הכל, כי בשביל זה צריך שעות רבות. אנחנו נקדיש את ההרצאה הזאת לעניין לדתו של רבי שמעון בר יוחאי, וגם כן מעט מדברי הזוהר כפי שהובאו בסוף דברי בתיקוני הזוהר. אז אמרתי שבספר נחלת אבות לרבי יוסף מסס עליו השלום, הוא הביא את הסיפור של, קודם כל של אביו של רבי שמעון, שהוא יוחאי. מי היה יוחאי? אז המסורת אומרת שהוא היה משבט יהודה. הוא היה מגדולי הדור. הוא היה עשיר. הוא היה נכבד. הוא היה מקורב למלכות. אשתו של יוחאי, הלא היא אמו של רבי שמעון בר יוחאי, היה שמה שרה. אם כן, אנחנו עכשיו מבינים שאמו של רבי שמעון בר יוחאי היא שרה. והיא הייתה, לפי המסורת, היא הייתה מזרעו של הלל הזקן, הלל הנשיא. כלומר, היא מזרע נשיאים. הבעיה היא שהיא, לפני שנולד רבי שמעון, היא הייתה עקרה כמה שנים. עד כדי כך שבעלה יוחאי, למרות שאהב אותה, אבל ידוע שאחרי 10 שנים לפי הדין, אם לא הביאה לו ילדים, צריך גירושין, אז עלה בדעתו לגרש אותה. זה איך שהוא נודע לאשתו. ברגע שזה נודע לשרה, לא אמרה דבר. רק מאז התחילה לצום הרבה, להתפלל יום יום בבכי ובדמעות שליש ולהרבות בצדקה. בכתה בלב נשבר לשם
שהקדוש ברוך הוא יציל אותה מהגירושים, ושעל ידי כך הקדוש ברוך הוא ייתן לה בן. והנה בליל ראש השנה בעלה יוחאי חולם חלום, והנה הוא עומד ביער גדול מלא אילנות. בין האילנות יש אילנות רעננים ויש אילנות יבשים. הוא היה נשען על אילן יבש. והנה הופיע איזה אדם גדול ונורא, והיה משקה את האילנות האלה, אז הוא השקע לאילנות היבשים, אבל כמה מהאילנות היבשים הוא עבר עליהם ולא השקע אותם. כשהגיע ליוחאי שהיה עומד על אילן יבש, ברך אותו. והייתה הברכה הזאת באותם מים שיצאו מצלוחית קטנה. ואז האילן בחלום של יוחאי נשא פרי, תפוחים גדולים ויפים, ומסביבם עלים רעננים. גדל האילן, כל זה בחלום, עד שנתן ריחו למרחקים. יוחאי התעורר מחולמו, יש עוד המשך בחלום, אבל נסתפק בזה. יוחאי התעורר ושמח שמחה גדולה. הוא הבין שהחלום הזה אומר שמשהו עומד להתרחש בחייו, שיש בו שמחה גדולה. הלך וסיפר לאשתו, שרה. אפילו התחיל לפתור לה את החלום, ואמר לה, היער זה העולם. האילנות זה הנשים, כי הרי האילנות נותנים פרי, הנשים מביאות פרי, דהיינו הילדים. אז מהם יש נשים שיש להם פירות, ויש נשים שהם כמו אילנות יבשים שעקרות. אז מה זה אומר עכשיו? האם זה אומר שמגלים לו בחלום שיוולד לו בן או לא? אמרה לו אשתו, בעלי היקר, אני רוצה ללכת לרבי עקיבא, רבי עקיבא שהיה הגדול ביותר בדורו. תן לי ללכת, תרשה לי ללכת לרבי עקיבא הקדוש, והוא יגיד לי הפתרון של חלומך. במוצאי ראש השנה שניהם הלכו אצל רבי עקיבא, ויוחאי סיפר לו את חלומו. אמר לו רבי עקיבא, דע יוחאי, כי חלומך הוא משל על הנשים, כמו שהבנת, על הנשים היולדות והעקרות. ורק כפי שהבנת, באשתך שרה היא מהעקרות. מה פירוש? זאת אומרת שמצד הטבע אי אפשר לה להוליד, בשום פנים ואופן. אבל על ידי תפילותיה ודמעותיה זיכו אותה משמיים, והפכו את טבעה מעקרה ליולדת. אז הצלוחית המים ההיא שראית בחלום, היא צלוחית, צלחת קטנה, איפה שנתאספו כל הדמעות שלה שהיא בכתה מאז, והיא תוליד לך בן. אמר רבי עקיבא לשרה, גברת יקרה, בזאת השנה את הרה ויולדת בן שעתיד להאיר לישראל בחוכמתו ובמעשיו. הזוג לא היה קץ לשמחתם, חזרו לביתם בשמחה גדולה, והאישה נכנסה להיריון. ביום חג השבועות ילדה שרה בן, והבית נתמלא אורה, בדיוק כמו שמספרת התורה על משה רבנו, שכשנולד הייתה אורה גדולה, אור, מי שעתיד לראות את השכינה, ככה גם כן גלגולו של משה רבנו, היינו רבי שמעון. הבית נתמלא אורה מההוד וההדר שהיה חופף על התינוק הזה שנולד, וידעו כל רואיו כי ברכה בו, ועתיד להאיר לישראל אור גדול. נולד שמעון, קראו לו שמעון, כי הקדוש ברוך הוא שמע
לתפילתה של שרה אמו. בהיותו בן 5 שנים, גידלו אותו הוריו כמו שצריך, על כדת וכדין, ומסרוהו בגיל 5 לישיבתו של רבן גמליאל שהייתה בירושלים. הוא גדל להיות מפולפל וחריף מאוד, שהיה שואל שאלות עצומות לתנאים הגדולים, כמו רבי יהושע בן חנניה, רבי עקיבא, רבי טרפון, והיה כמעיין המתגבר. השאר הסיפור ידוע. הרי ידוע, כפי שהובא במסכת שבת, כל הסיפור, אחרי שהוא כבר נהיה לגדול בישראל, הוא היה בן גדולי הדור, בזמנו של רבי יוסי, רבי יהודה, רבי יהודה ורבי אלעאי. והגמרא מספרת שיום אחד ישבו ביחד לדבר, הרי אז הייתה רומי, רומא הייתה שולטת על עם ישראל, זה היה אחרי החורבן, כבערך כ-140 שנה אחרי החורבן השני, של בית שני. ישבו לדבר אודות מעשיה של רומא כלפי ישראל. טוב, רבי יהודה, הגמרא מספרת שרבי יהודה, דהיינו רבי יהודה ברבי אלעאי, דיבר בשבחיה של רומא, שהיא בנתה ועשתה והביאה הרבה כלכלה ופרנסה לעולם. רבי יוסי שתק, לא אמר לא טוב ולא רע. רבי שמעון אמר, דיבר רע מאוד על ממלכת רומא, שכל מה שהם בנו רק לטובתם, בנו גשרים בשביל שיוכלו לקחת מכס מכל אחד, ועשו רחוצות ובשביל נשים לא טוב פרוצות שיתמאו את העולם. והיה איתם אחד, שיש מי שאומר זה רבי יהודה בן גרים, ויש מי שאומרים יהודה בן גרים. והוא שמע את השיחה הזאת, ואיך שהוא הביא את השיחה למישהו אחר, לאט לאט זה נשמע. עד כדי כך שלאחר זמן, כל השיחה הזאת נשמעה באוזני המלכות, קיסר. ואז הוכרזה גזרה מצד רומא על 3 הרבנים האלה. הרב שדיבר טוב, דהיינו רבי יהודה, מאז והלאה הוא יהיה ראש המדברים בכל מקום. וכך היה רבי יהודה ברבי אלעאי, איפה שבאו גדולי ישראל והוזמנו, הראשון לדבר תמיד היה רבי יהודה ברבי אלעאי. רבי יוסי, שלא אמר מאומה, לא טוב ולא רע, הוא גלה לכפר ציפורי שליד טבריה בגליל. רבי שמעון, שדיבר רעה על הממלכה של רומא, נגזר עליו גזר דין מוות. רבי שמעון ברח, בהתחלה הסתתר בביתו, אבל הוא צריך אחר כך לברוח גם משם. ברח הוא ובנו רבי אלעזר ונסתתרו בתוך מערה. הסיפור הזה ידוע. בתוך המערה נשארו 12 שנה. שמה נתגלו להם כל סודות התורה, ושמה נבנה בכלל ספר הזוהר שאנחנו מכירים, וכל סודות העולם. אחרי 12 שנה יצא איזה בת קול, יצאה ואמרה שנפסקה הגזרה של רומא מעל רבי שמעון, ורבי שמעון יצא. כשיצא הם היו כמו מלאכים, הוא ובנו, שראו יהודים יושבים ועוסקים, חורשים ונוטעים וקוצרים, אמרו זה לא ייתכן, בתורה מתה עליה, מתי יש להם זמן ללמוד? ואז המבט שלהם היה מבט מסוכן, שהפיק קרן שהרגה. עד כדי כך שהגמרא מספרת, יצאה בת קול ואמרה, רבי שמעון ורבי אלעזר, תחזרו למערה, מה אתם רוצים להרוג את בריותיי? תחזרו, תשובו למערה. שבו למערה, עוד 12 חודש, שוב יצאו. ואז אף על פי שרבי אלעזר, שהיה עוד צעיר פחות או יותר, כשראה מה שראה, לא אהב, אבל רבי שמעון אמר לו, בוא תסתכל על היהודים, הנה יהודי שהביא איתו שני הדסים, אמר לו, למה שניים? אמר לו, כנגד זכור ושמור, היה ערב שבת, אמר לו, בני, אתה רואה? עם ישראל גדול הוא, אפילו כשאתה רואה אותם בקטנותם, אז תדע לך שהם גדולים. ומאז הגמרא מספרת, רבי שמעון הלך ועשה מעשים גדולים, תיקן תקנות, עשה כל מיני גדרות, תיהר מקומות מתומעתם, שהיה ספק, אולי היו שם קבורים כמה מתים,
אז הוא בא ובירר את העניין הזה, כך שעשה מעשים גדולים. אבל העיקר, מה שאנחנו יודעים מרבי שמעון שעשה אותו כל כך גדול בעינינו, זה הספר הזוהר שהוא נתן לנו, ויום פטירתו. יום פטירתו היה יום גדול ונורא. היה צריך להיות יום של אבל, אבל למעשה רבי שמעון בעצמו גזר על תלמידיו שזה יהיה יום שמחה, כי זה היום שניתנה לו רשות לגלות סודות התורה. כמובן הוא גילה בהתחלה רק לחבריה שלו. החבריה שלו היו מורכבת משתי קבוצות. הקבוצה הראשונה הייתה האידרה רבה. זה חברה, או יש כאלה שאומרים 21 חברים היו בה, יש כאלה שאומרים 10 חברים, אבל היה לה גם כן הקבוצה הקטנה, הקבוצה שנקראת אידרה זוטה, שהייתה מורכבת משבעה חברים, שהם גדולים מאוד, שכשהיו לומדים עם רבי שמעון, האגדה מספרת, אש הייתה מסביבם, שאף אחד לא יכול היה להיכנס. כמו כן, גם כן ב-21 של החבריה הגדולה, גם כן כשהיו לומדים, אש הייתה אופפת אותם, ושום אחד מן הצד לא יכול היה להיכנס, אבל הקבוצה הקטנה הייתה יותר גדולה. הקבוצה הקטנה מהם היו כמובן רבי שמעון בעצמו, רבי אלעזר בנו, והיה רבי אבא הסופר, זה שישב וכתב כל הדברים של רבי שמעון. יש עוד כמה שמות, אין כאן החשיבות להזכיר, אבל ידוע רבי שמעון בגלל אותם הימים שהקדוש ברוך הוא עשה לו נס וישבו בתוך המערה הזאת. ואיך חיו? חיו בגלל איזה שעץ חרוב שנוצר שם, ומזה אכלו, וגם כן היה קצת מים שהיה יצא מאיזושהי פינה, וככה חיו במשך 12 שנה. איך עשו לבגדים שלהם? אז האגדה מספרת, הם היו, כשהיו לומדים תורה כל היום, היו מסתתרים בתוך החול, אחרי שהורידו את בגדיהם, כדי לשמר אותם, שלא יבלו עליהם, ורק אחרי שהיה זמן של תפילה, היו יוצאים משם ומתלבשים, ושוב אחרי התפילה היו פושטים אותם. וככה זה נולד לנו ספר הזוהר. יום ל"ג בעומר הפך להיות יום גדול בישראל. יום שמיליונים, הכוונה לפחות חצי מיליון יהודים, עולים להר מירון, ששם קבור, כפי שאנחנו נסביר עוד מעט, ששם קבור רבי שמעון, שזה נמצא אחרי אולי צפת, קרוב לצפת בכל אופן, קרוב לצפת שהר מירון, שם קבור רבי שמעון והרבה מהחברים שלו, וגם כן כמה רבנים שם. אבל הוא בעיקר, הוא ובנו, זה שני הקברים שמושכים מאות אלפים של יהודים בל"ג בעומר, שמתפללים שם ורוקדים ושמחים ושותים ואוכלים, עם חסידים ולא חסידים, דתיים ופחות דתיים, כולם הולכים לשם ומדליקים מדורות גדולות לזכר היום הזה של ל"ג בעומר, שבו נפטר, שהייתה אש גדולה באותו זמן שהייתה מסביב למיטתו, שבשעה שנסתלק מן העולם, כפי שאנחנו עכשיו ברשותכם נלמד את מה שהובא בזוהר הקדוש בפרשת האזינו. שם מובא היום הזה, מסופר על מותו של רבי שמעון בר יוחאי. לזכות לנו, לכולנו, לשמוע את זה וללמוד את זה, את הקטע הזה שאני אסביר מילה במילה. תנה, שנינו, בהו יומה דרבי שמעון באה להסתלקה מן עלמה, אותו יום שרבי שמעון היה עומד צריך להסתלק מן העולם, והיה מסדר מילוי, היה מסדר את דבריו, כלומר אפילו באותו יום שעומד למות, הוא היה, כל העסק שלו היה בתורה הקדושה ובעיקר בסודות התורה, והיה מסדר את הסודות הגדולים שיש לו כדי שיוכל לגלות אותם ביום הזה. אז מה קרה? אומר הזוהר, התכנשו חבריה לבי רבי שמעון, החברה קדישה שדיברתי עליה מקודם, התאספו בביתו של רבי שמעון כדי להיות איתו ביום הקדוש הזה,
ולזכות לשמוע ממנו את הסודות הנפלאים שלו. והוו כמה היו אצלו, ממש לידו, רבי אלעזר ברה, רבי אלעזר בנו, ורבי אבא, כפי שהזכרתי, ושאר חבריה. אז אם כן היו שבעה, והווה מליה ביתה, אבל מלבדם היה גם כן הבית מלא. למה? כל התנאים שבדור, כל החכמים שהיו באותו הדור, כולם באו לבקר את רבי שמעון, ששמעו שהיה חולה והוא גוסס, והוא עומד ללכת להסתלק מן העולם. אומר הזוהר, זקיף עינוי רבי שמעון, פתח עיניו רבי שמעון, וחמה וראה, והתמלא ביתה, הוא ראה שהבית מלא אנשים, מאות אנשים. דבר שלכאורה היה צריך לשמוח. אבל מה אומר הזוהר? בחר רבי שמעון בגלל זה. למה? אם יש כל כך הרבה אנשים בבית, סימן שהשכינה הקדושה לא נמצאת שם. כיוון שאם השכינה תהיה שמה, היא לא תרשה שכולם יהיו שמה. ואם כולם נמצאים שמה, סימן שהשכינה הקדושה עדיין לא הגיעה. אז אומר רבי שמעון בר יוחאי, בזימנה אחרה, קד הוונה בבי מראה, היה פעם אחת, כשהייתי פעם אחת חולה, היה רבי פנחס בן יאיר, שהיה חותנו. ידוע, רבי פנחס בן יאיר כמה, היה אצלו רבי פנחס בן יאיר, שהוא לפי האגדה, לפי המסורת, הוא רבי שמעון היה חתנו. ועד דבריר נדוכתי אוריחו לי עד השתה. כלומר, כשהיה חולה, גם כן אז, היה צריך למות, אבל הוא עלה לגן עדן, מספר את האגדה, ובירר לו שם את המקום איפה שהוא עתיד להיות, ושם נודע לו שמוסיפים לו עוד כמה שנים לחיות. אז הוא מספר עכשיו רבי שמעון, שהמתינו לו מהשמיים עד הזמן הזה, שהיה היום הזה של ל"ג בעומר, זה היה הזמן שהוא צריך למות באמת. וכתבנה אסחר אשה מקמי ומעלמין להתפסק, כשחזרתי מגן עדן והמשכתי לחיות בעולם הזה ואני בריא ושלם, מאז ומתמיד מסובבת אש של השכינה הקדושה סביב ביתי, ומעולם לא נפסק האש הזה מאז ועד עתה. ולהבה על ברנש אלא ברשותה, לא היה נכנס אף אחד אלא רק ברשות השכינה הזאת, אף אחד לא נכנס אצלי, אלא רק ברשות. והשטחה מנה דתפסק. והנה עכשיו אני פותח עיניי ואני רואה הבית מלא ואין אש. והתמלא ביתה, בית מלא. עד דהבו יתווה, בעוד שכל החכמים היו יושבים שם, פתח עינוי רבי שמעון, פתח עיניו רבי שמעון, וחמה מה דחמה, וראה מה שראה. ואסחר אשה בביתה. ואז פתאום הוא ראה גילוי השכינה, וסובבה אש של השכינה הקדושה בבית, במקום דווקא שישבו שמה שבעת החברים עם רבי שמעון. כי השאר לא יכלו לסבול את האש הגדולה. נפקו כולו, כולם, כל העולם יצא. והשתערו, מי נשאר שמה? רק רבי אלעזר ברה, בנו של רבי שמעון, ורבי אבא שכותב. ושאר חבריה יתבו אברה, אפילו מהחברים הקרובים ביותר, שאר החברים יצאו החוצה. כי שם המתינו לראות איך ייפול דבר. עוד בזוהר הקדוש כתוב, אמר רבי אבא, דרך אגב מכאן כל הקהילות שעושות אזכרות גדולות, יש להם המנהג לקרוא, אמר רבי אבא, לסיים בוצינה קדישה, לממר חיי עד אשתך חום מילוי. ככה הטון של הזוהר כפי מנהגנו. אז הפירוש, אמר רבי אבא, לסיים בוצינה קדישה לממר חיים. קודם כל, מה זה בוצינה קדישה? בארמית זה הנר הקדוש. בכל הזוהר היו קוראים לרבי שמעון בוצינה קדישה, הנר הקדוש, הנר שהוא העיר בתורתו את האור הגדול של תורת הנסתר בעולם. אבל אומר רבי אבא שרבי שמעון לא הצליח לגמור את המילה חיים. במה מדובר? מדובר כאן בפסוק. היה אומר הפסוק, חיים עד העולם,
ואז רבי שמעון לא הצליח לי לומר את המילה חיים, שנשתתק במילה הזאת. גמר את הפסוק שמסיים המילה הברכה, אבל כשהגיע למילה חיים פסק. לרמוז, זה היה רמז שכבר אין לו חיים. כותב רבי אבא, ואנה כתבנה, אני הכותב, סברנה למכתב תפה, חשבתי שאני אוכל לכתוב יותר. ולא שמענה, אבל לא שמעתי יותר ממנו, שום סוד. ולא זקיפנה רשע, ולא הרמתי וזקפתי ראשי, לראות מדוע רבי שמעון הפסיק. דיני הורה וסגה, האור היה גדול מאוד. לא יכולתי לראות, כי היה עמוד אש עד השמיים, ומגודל האור, ולהבה יכילנה להסתכלה, לא יכולתי להתבונן ולהסתכל. כלומר, לא יכול היה להסתכל על רבי שמעון בר יוחאי, שהיה כולו אש. עד דהכי הזדעזענה, ותוך כך הזדעזעתי ונחרדתי, כך אומר רבי אבא. ושמענה קלה דקרה ואמר, שמעתי כל שאומר את הפסוק בספר משלי פרק ג', אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. אורך, ושמעתי כל מן השמיים שכל שהוא קורא ומכריז ומתפלל על רבי שמעון בר יוחאי שיוסיפו לו עוד ימים. אבל פתאום שמענה קלה אחרה, פתאום אני שומע קול אחר שאומר, אבל לא ייתכן, הרי עוד פעם להאריך לו את חייו, הרי סוף סוף הוא צריך למות יום אחד. וזה מה שכתוב בספר תהילים, פרק כף א', חיים שאל ממך נתת לו, וכי רבי שמעון בר יוחאי יכול לחיות לעולם ועד? הקול השני גבר על הקול הראשון, ואז נסתלק לו הקול הראשון ופסק להתפלל. אומר הזוהר, ואני כבר מסיים, כל ההוא יומה, לא אפסיק אשה מן ביתה. כל אותו היום שרבי שמעון היה גוסס, לא הפסיק, האש לא הפסיקה מן הבית. ולהב המן דמטה לגבי, לא היה אחד שהצליח להתקרב אליו. דלא יכילו, לא יכלו. דיני הורה ואשה, הווה בסוחרני כל היום כולו. וכיוון שהאור והאש היה מסביבו כל היום. נפילנה על ארעה, אומר רבי אבא, נפלתי על הארץ וגענה, וגעיתי בבחייה. בתר דאזיל אשה, אחרי שהסתלק קצת האש, חמינה לבוצינה קדישה קודש הקודשים, ראיתי את הבוצינה קדישה, דהיינו הנר הקדוש, שהוא רבי שמעון, קודש הקודשים, ראיתי אותו שהסתלק מן העולם, כלומר נפטר. וראיתי אותו, ואיך ראו אותו? דהוא התעטף שכיב על ימיני. הוא היה מעוטף בתליתו ושוכב על הצד הימני. ואנפוי חייכין. ופניו היו מחייכות, שוחקות. קם רבי אלעזר ברי, קם רבי אלעזר בנו, ונטיל ידוי ונשיק לו. לקח את ידיו של אביו, רבי שמעון, ונשק אותם, ואמר, ממשיך רבי אבא ואומר, ואנה לחיכנה אחרד ידחות רגלוי. אני רבי אבא, מה שיכולתי זה ללחוך את עפר רגליו הקדושות. כי עכשיו ברור שרבי שמעון הסתלק מן העולם. באו חבריה למבכה ולא יכילו למלא לה. רצו כל החברים לבכות, אבל לא יכלו לדבר. שארו חבריה בבכייה. התחילו החברים לבכות מרוב צער על הסתלקות הבוצין הקדישה. ורבי אלעזר ברי, נפיל תלת זמנין. שלוש פעמים רבי אלעזר בנו נפל על הארץ ונשק לו. ולא יכיל למפתח פומה, אבל לא יכול היה לפתוח את פיו. לבטר, אחר כך פתח רבי אלעזר בנו של רבי שמעון ואמר, אבא, אבא. תלת הבו, אבא, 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 אני נפלתי על הארץ שלוש פעמים. חד, התחזרו. השתתנות חיבתה, זאת אומרת, עכשיו תזוז ותלך השכינה. ואז מספר הזוהר, ציפרן תסין, אנשי הציפורים היו עפות
שהם נשמות הצדיקים, כולם טסים וחוזרים למקומם העליון, משתקען בנוקבה דיאמה רבה, הנשמות האלה שקועות קבועות שם בנקב של הים הגדול, דהיינו בגן עדן, כפי מה שמובא בזוהר הקדוש. וחבריה כולו וכל החברים, החברים שהם החברה קדישה של רבי שמעון בר יוחאי, עד עכשיו היו שותים ממנו יין וחלב, שזה המשל, ומים חיים, שזה המשל של התורה שלו. אבל מכאן ואילך כולו שתיין דמה, עכשיו כולם שותים דם, כיוון שהסתלק רבי שמעון. קם רבי חייא על רגלוי ואמר, עד השתה בוצין הקדישה, מסתכל עליו. אומר רבי חייא, קם על רגליו ואמר, עד עכשיו הנר הקדוש היה מסתכל עלינו, השתה, לב הוא עידן, עכשיו הוא לא איתנו, אלא להשתדל בעיקרי. מה שנשאר לנו זה רק להשתדל בכבודו, דהיינו לטפל במיטתו. הזוהר ממשיך ואומר שפתאום בתר דנפק פוריה, הווה סליק באווירה. המיטה של רבי שמעון בר יוחאי פתאום הסתלקה למעלה והתחילה לרחף באוויר, ואשה הווה להתקמה, הייתה אש של השכינה, הייתה לוהטת לפני המיטה של ארון האלוקים, שזה רבי שמעון בר יוחאי, וכולם אמרו, שמעו כלה, כולם שמעו קול, קעולו ואתו והתכנשו להילולה דה רבי שמעון, כולכם בואו ותתכנסו ממרחקים, ותבואו לשמחה הגדולה, ולחתונה הגדולה, וליום הגדול של רבי שמעון בר יוחאי. שככה נקבע, שבמקום שזה יהיה יום אבל על הסתלקותו של רבי שמעון, דווקא זה היה היום שנתגלו בו כל הסודות לכל הדורות, וסופו בסופו של דבר, הבת קול, אומר הזוהר, הבת קול ממשיכה ואמרה, יבוא שלום, ינוחו על משכבותם. ואז כשהגיע כשנכנס רבי שמעון בר יוחאי למערה על ידי המלאכים שנשאו של את המיטה שלו, שמעו בת קול שאומרת, שהייתה יוצאת מן המערה, זה האיש, על רבי שמעון בר יוחאי, מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. דהיינו, זה היה האדם, ואתה לך לקץ ותנוח לגורלך ותעמוד לגורלך לקץ הימים. זאת אומרת, יש מפרשים שבזמן הגאולה, כך מובא בחוברת שרבי בניהו שמואלי, הקדוש ברוך הוא יאריך ימיו וטוב, ראש ישיבת נהר שלום, והוא מסיים ואומר שיש מפרשים שבזמן הגאולה, שאז ימין השם רוממה והתקיים הושיעלו ימינו, כי בזמן הגלות כתוב השב ימינו לאחור, ואתה בגאולה יחזור הימין ותהיה ישועה לעם ישראל, אמן. יהיה רצון שזכותו של רבי שמעון בר יוחאי תחול על כולנו ותציל אותנו מהמגפה הגדולה הזאת, ויהיה רצון שבזכות היום הזה, שהוא גם כן יום שמחה, והפסקנו להתאבל בימות הספירה האלה, שבלג בעומר נפסקה המגפה שהייתה על 24,000 תלמידי רבי עקיבא, וביום נקווה גם כן שהמגפה הזאת תבוא לסופה ביום הגדול, יום שלישי הבא עלינו, שזה מחורתיים, זאת אומרת מחר בלילה, יום שני בלילה, זה הלילה שנדליק נרות לעילוי נשמת רבי מאיר, לעילוי נשמת רבי שמעון ולעילוי נשמת כל הצדיקים. שלום עליכם.